כן, פייסבוק, חברה שאני מאוד לא אוהב, חושפת את מדיניות הצנזורה שלה. הקטגוריות כוללות הסתה, אלימות, פגיעה, בריונות, רשת ופורנוגרפיה. הם מצויים כי קיימת התערבות גם סביב תוכן פרסומי, ספאם והתחזות, והם מתעקים גם להכיל מנגנון ערעור, ומשתמשים יכולו לבקש בדיקה חוזרת ולקבל משוב מפייסבוק בתוך 24 שעות. כן, גלית, מכיוון כן. שאת היחידה פה... שנחסמת פה באופן... קוראים לי בשכונה מלכת החסימות. מלכת החסימות. תקשיבו לו, אבל הדבר הזה באמת, תהיו איתי רגע בקשב, כי זה דבר אדיר. עדי שוסברגר הולכת לעזה ומקללת חיילים. כל הרשת, בגלל שאת אשכנזייה, אשכנזים שכחו מה זה להיות יהודים, בגלל שאת אשכנזייה, בגלל שאת אשכנזייה, שמאלנית אשכנזייה. יפה, מקרה אחד. מקרה שני, בחורה עם שם משפחת דהן, כותבת הערה לעמוס שוקן, ואז הוא כותב לה, בגלל שם המשפחה שלה, כנראה שההורים שלך ירדו מהעצים והם קופים ובלה בלה בלה. לא, כשההורים שלך עוד היו להעצים כסבי היה. אני עושה פרפרזה, וכל הרשת זה בגלל שהיא בבון, זה בגלל שהיא מרוקאית, זה בגלל שהמרוקאים האלה, הערבים האלה. מסתבר שעדי שוסברגר היא בכלל מזרחית שהתחתנה עם אשכנזי, וגברת דהן היא בכלל אשכנזייה שהתחתנה עם מזרחי. אז כתבתי סטטוס על אהבת אדם ועל קהילתיות, שבו אמרתי, חברים, אנחנו אותו דבר, די עם הסטריאוטיפים, בואו נתאחד, נישואי תערובת, הכל טוב, עם ישראל יפה, יום עצמאות שמח. על זה נחסמתי 30 אבל יום. אבל מה הם אמרו? מה הילה? לא, צוקרברג לא חייב לא לך ולא לי הסברים. הנה, עכשיו יש מנגנון עירור. אז המנגנון הזה ניסיתי להרער. אין עם מי לדבר, זה לא עובד, טכנית, זה לא עובד, שלחתי, זה לא נשלח. צריכה להציג לזמיר דחבה שהוא... ושים לב לדבר הבא, הרי לא סיימתי. טד קרוז בשימוע מול צוקרברג נותן לו דוגמאות של 1, 2, 3, 20 אתרים דמוקרטיים שלא עשו שום דבר רע ונחסמו. סליחה, רפובליקנים. ואז הוא אומר לו, יש לך דוגמה אחת לאתר דמוקרטי שנחסם, וצוקרברג ישם שם ומלמל. לא הייתה לדוגמה. אבל זה אשמתנו, ודבר שלישי, אתר שנקרא אשתון, עמוד שנקרא אשתון, בפייסבוק, שם בדוי, זה נוגד את תקנות פייסבוק, זה שם בדוי, התלוננו עליו עשרות פעמים. הבן אדם מפרסם תמונה של מירי רגב עם תמונה של אדולף היטלר, היטלר, ואומר חובה להשוות. לא נחסם. אני, על מסר של אחדות, כן נחסמת. אני אגיד לכם, יש רק דבר אחד של לעשות בפייסבוק. אבל כיוון שהציבור הימני לא מסתכל בתחנות ימניות, ולא קורא עיתונים ימניים, וצורך את התקשורת השמאלנית, וצורך את הפייסבוק השמאלני, מגיע לכם. מגיע לכם שמשתינים לכם על הראש, מגיע לכם. תסתכלו פה, מגיע לכם. אבל מה אני עשיתי רע? פאק, פאק, מגיע לכם. אבל מה אני עשיתי? לא, גם לך מגיע, למה אתם בפייסבוק? אל תשתמשי, צריך לעשות מהלך נגד פייסבוק. ספר, האמת, אני נטרף, כי ידעתי שיהודי, יהודי עשה את זה, וזה כמו גם היהודים הליברליים באמריקה, סותמי הפיות הכי גדולים. לגמרי! סותמי הפיות הכי גדולים. אבל רק לימים, אם אתה תעלה סטטוס נגד ישראל, אני מעדיף באמריקה את הגויים הארוונגלי שהם הלבנים, אנשי המחקר של ארגון להבה, יש להם להבה. תהיה אנטישמי, תצעק מוות ליהודים, הכל בסדר, לא יחסמו אותך. למה לא חוסמים? תחסום אותי, צוקרברג, אני רוצה. איתמר, בתוך שאתה 72% של חסימות והשעיית חשבונות זה של הימין ורק המקצתה מהשמאל ובנצי? איך אני? פעם אחת לא חסמו אותי! חסמו, מה אתה רואה?